טוב, שלום. בשם מרכז ברקאי אני רוצה להגיד שההרצאות של הרב ערן מרגלית היו מצוינות בתחום הגישור וניהול הקונפליקטי. הוא נתן לרבנים את הכלים לזהות את הבעיות, לדעת לצאת מהקופסה ולהציע פתרונות מחוץ לקופסה ולהרחיב את החשיבה של הרבנים ודרכי הפעולה שלהם. הרב ערן שילב בסדנה שלו גם הרצאות פרונטליות מלאות ידע וגם סדנאות שבהם היו סימולציות שמאוד נתנו לרבנים לא רק להבין את החומר, גם להטמיע את זה ולהפנים אותו. אז תודה רבה בשם רבני ברקאי. ההרצאות של הרב ערן מרגלית היו הרצאות מעולות. אני לקחתי הרבה מהם לקהילה שלי לניהול קונפליקטים. אנחנו בתוך הקהילה עכשיו נמצאים באיזשהו ניהול. השתמשתי בהמון כלים שהוא נתן לנו גם בתחום הזוגי, גם בתחום ענייני נישואים וגירושין, אבל במיוחד בתחום של ניהול קונפליקטים בתוך הקהילה. לקחנו, השתמשנו, אנחנו השבוע נמצאים בתוך תהליך של גישור, בתוך נושא מאוד מיוחד ומאוד חשוב בקהילה, וזה הרבה מהכלים מה שקיבלנו משם. תודה רבה. הרב ערן מקצועי מאוד, הרצאה מרתקת, סדרת הרצאות כבר בעצם שאנחנו שומעים כאן, גם בנושאים של גישור וגם בנושאים מרתקים של כל העניינים הללו של בניית בית בצורה הנכונה, באופן הנכון, זיווג שני וכל הדברים הללו. אני אישית קיבלתי ומקבל מזה המון, ואני מקווה באמת להמשיך עוד בסדרת ההרצאות המרתקת הזאת. שלום וברכה, שמי ליעד אוריאן, רב קהילה מודיעין. הרב ערן, רק לראות אותו, את החיוך שלו, את העוצמה שלו, בנוסף למקצועיות, זה נראה לי כבר עושה שלום בית. ואנחנו נהנים מהרצאות מרתקות, מידע, מניסיון, מהרבה ענווה, הרבה מסירות נפש. זה הסוד להצלחה. כן ירבו כל רבנינו ישראל. הרב ערן העביר לנו הרצאה מעולה. למדנו על זוגיות, למדנו על יחסים בין איש לאישה, דברים מאוד חשובים שאין לי ספק שיתרמו לנו בתפקיד הרבני, ואני עם זה צועד הלאה. תודה רבה הרב ערן, היה מעולה, מעולה, מעולה. עלה והצלח.